שלום, בוקר טוב גבירותיי ורבותיי, אודי גזית, אני הקברניט של הטיסה. תרשו לי לשתף אתכם היום ברגע מאוד מיוחד שלנו, ברגע שחשוב לנו כחברת אל על. היום זו טיסתה האחרונה של דניאלה גזית, היא מנהלת השירות בטיסה. דניאלה עובדת בחברה מספר רב של שנים, וזו טיסתה האחרונה היום בתור ממונה על טיסה, היא פורשת לגמלאות. אנחנו הכנו לה סרטון קצר, ואנחנו מאחלים לה כל טוב. כמה טוב שבאת הביתה, כמה טוב לראות אותך שוב. אני רוצה להגיד לדניאלה שאנחנו מאוד עצובים, והייתי רוצה לראות אותה כאן עוד הרבה שנים, ואני בטוח שהיא תחסר לנו, ואני מקווה שנחסר לה לפחות כפי שהיא תחסר לנו, ואני מאחל לך הרבה כיף. אני יודע שאת הולכת לעשות את זה, אז שיהיה לך בהצלחה, ומאוד מאוד שמחתי להכיר אותך ובעלך המקסים, אתם זאת נהדר, ונשאר בקשר. דניאלה, אנחנו אמנם מכירות זמן קצר, אבל התרשמתי מאוד, ואני פשוט חושבת שהכרתי חברה וגם חבר, אחד מהטובים שאני מכירה פה בחברה. מצד אחד אני מאוד שמחה שאת יוצאת לדרך חדשה, מצד שני אני חושבת שהחברה די הפסידה. אני מאחלת לך הרבה בהצלחה וכיף בהמשך. דניאלה, בהצלחה. דניאלה יקרה, אתה זוכר דניאלה יקרה? שיהיה לך בהצלחה ממילה, ואני אשמח אם תבואי לבקר. אז הרבה הצלחה, וחיים טובים עם אודי, קשה קצת אבל זה יסתדר בסוף. שיהיה לך בהצלחה דניאלה, תציל חיים וכנים מכל רגע. אסתר. היה כיף לעבוד איתה, כיף לראות אותה, כיף לקבל שירות ממנה, נהניתי, שיהיה בהצלחה ושתתחיל בדרך חדשה, מוצלחת, והיא תהנה ממנה. האמשור. דניאלה, אני יכולה להגיד לדניאלה, נשיקות, בכיף שיהיה בהצלחה. שבהצלחה תפי שהיא. דניאלה, אל על לא תהיה אותה אל על בלעדייך. שלום דניאלה. האמת היא שחיכיתי, מהבוקר אני יושב פה על הכיסא ואני מחכה מתי אודי ייכנס כבר ובקש ממני להעיד כמה מילים לקראת הפרישה שלה. מה שאני מתפלא זה שאף אחד לא ביקש את האישור שלי, אודי אתה לא בסדר. כי אם היו שואלים אותי אם אני מסכים שתפרשי, התשובה הייתה שלילית מוחלטת, כי אנחנו רוצים אותך פה לפחות עד גיל 67. ותשמעי, אנחנו מכירים כבר איזה 30 שנה, והיה נורא כיף ומקצועית ונחמדה ומצטיינת בכל. ומעבר למשפחה ולכל וזה שזה מובן מאליו, וזהו, אז אני רק אולי תתחרתי, בבקשה. אם את מתחרטת, יש לך פה מקום לידי. תודה, ביי. היה כיף לעבוד איתך 30 שנה, שיהיה לך המשך חיים נפלאים, אני בטוח שיש חיים אחרי אל על. איזה כיף לך, איזה כיף, לא אנחנו רוצים כבר לעשות חיים. אני לא יכול להגיד איזה כיף, למה יש לי עוד הרבה שנים. איזה כיף לך דניאלה, היא באה רואה אותנו היום. ממש בכיף. כן, אוהבים אותה. ואל תעשי לבעלך צרות שהוא ישמע בקולנו. שאדום דניאלה, אני מקווה שאת זוכרת אותי, מדריך החירום שלך. אני שמח קודם כל שלא היית זקוקה למה שהדרכנו אותך, ושתהני עד הגבול השמיים, שהם הגבול. שיהיה לך טוב. דניאלה מתוקה, שיהיה לך המון בהצלחה. מה? אושר ובריאות, והחיים מתחילים כנראה בגיל שלך, אחרי הפרישה. שיהיה לך בהצלחה מכל הלב, שיהיה לך רק טוב, שיהיה לך יותר טוב מה שהלך באל על, שיהיה לך הרבה בריאות. דניאלה, אני לא יודע אם יכול להיות יותר טוב מה שהלך באל על, שהלך טוב לפחות כמו שהלך באל על. יהיה לך יותר טוב מבאל על. ואת יודעת שתמיד אהבנו אותך. ניסיון של אשתי שפרשה, יהיה לך יותר טוב מה שהלך באל על. וואלה. טוב. אז באמת מאחלים לך מכל הלב רק שיהיה לך בכיף. ושתרגלי לחיים החדשים. יש חיים אחרי אל על, כולנו יודעים את זה. מסתבר שטובים. נצלי את זה. בהצלחה דניאלה.
מכל הלב. בהצלחה דניאלה, שיהיה לך כל טוב והרבה אושר ותעשי חיים, תעשי כל מה שאת יכולה. אוהבת אותך אורה. אהלן. תגידי משהו לדניאלה? אוי, שיהיה לך בהצלחה בפרק ב' הכי כיף בעולם שיהיה. תשכחי מאלה, זה לא... דניאלה בהצלחה, מקווה שנהנית בהונג קונג. יש גם חיים אחרי אל על, כל טוב. נתגעגע אלייך. כן, נתגעגע אלייך, תבואי לבקר, תטוסי ID90. מי זה דניאלה? מה היא? אמא, מאוד מזל טוב, לרגל הפרישה, הגיע הזמן. המון נשיקות, גם מיון. אמא, שיהיה המון בהצלחה, ממני ומיטוד ביחד, שתהנים בחיים, תעשי מה שאת רוצה לעשות, תנוחי. זהו, זה מה שיש לי. אמא, המון בהצלחה, תעשי משמח עכשיו, שהכל יהיה כיף, דנדוש, רגע שמח היום. כאן טיסתך האחרונה, אנחנו כולנו מתרגשים, אני, הילדים. כאן גידלנו את שלושת ילדינו, בטיסות, בין הטיסות. הייתה חוויה גדולה לטוס יחד, הייתה חוויה של חמישתנו לטוס יחדיו. נשמח שוב שתטוסי איתנו כאן כנוסעת. בדרכך החדשה אנחנו נורא מקווים, תצאי, תהני ותמשיכי ליהנות מכל רגע. אוהבים אותך מאוד. בהצלחה. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו בסרטון קצר זה. תרשו לי בשמי, בשם הצוות, בשם חברת אל על, לאחל לדניאלה כל טוב, וכמובן נשמח לראות אותה ואתכם איתנו בטיסותינו הבאות. תודה רבה ובהצלחה דניאלה.